וואי, סורי, החבר'ה מ-HR פשוט... עזוב, יודע מה? באנו להתנתק, באנו together. אמא, יש אפריטיף, אני חייב to settle down. מה? לשתות אמא, זה לשתות. יש מיץ. כן, זה בסדר, תודה. מה, אז מה אבוש? מה איתך? איך הולך? בסדר. וואי, שמעתי שיצאת לפנס. יופי, יהיה לך זמן לכל התחביבים. אמא, תודה. איזה מיץ זה? מהלמטה. טעם ברור. מה עם יוסי, הוא מגיע? הוא במוסך כל היום. הוא עובד. ואיך לא באמת? אתה יודע, קשה אבל מספק. עבודת כפיים. זה הכי הוא. איזה כיף שכיף לו. איך הוא בהגשמה. האמת שישבתי שם לפני קצת זמן, ובאמת נייס, אבל היה גם קצת משעמם. כאילו בואו, זה בורדם. כאילו כל בור שם. באמת יש שם בור. צריך לתקן את זה. אבא, אתה תבין אותי. צריך משהו לעיין. משהו ככה לשתות. יפה. בעצם, וואי, קונספט. מוסך, פופ-אפ, קונספט, עיון. אתה מביא את הרכב, יושב לאיזה דרינק, תופס איזה מגזין אחד, ג'אז ברקע, והרכב הבא יצא פיין. זה יוסי! מה זה, יוסי? יוס! שימי! יוס, בוא שב! הלוואי, כמה עבודה. כולם גמרו עליי היום. מה? אתה מספר לי? קודם דפקו אותי כל ה-HR. איזה דפוק זה. תהרגו אותי, פשוט תהרגו.